שמי רועי אורפייג, אני ראש צוות עיבוד תמונה בתעשייה אווירית, בתחום של רובוטיקה. קיים שיתוף פעולה בין תעשייה אווירית לאוניברסיטת תל אביב. כחלק מהשיתוף פעולה אנחנו מנחים סטודנטים. השנה הנחיתי פרויקט גמר בתחום של עקיבה אחר רחפנים, של עקיבה וגילוי מרחפן אל מול רחפן. הפרויקט זכה גם בפרס ויינשטיין היוקרתי, במקום ראשון בתחרות של עיבוד אות. במסגרת הפרויקט נעזרנו מאוד במטלאב. באמצעות ההדרכות שבוצעו על ידי כסיסטמטיקס, למדנו על היכולות של מטלאב בתחום של Machine Learning ו-Deep Learning. זה עזרנו מאוד לבצע בדיקות התכנות ולהתנסות ברשתות שונים ולבצע סיווג באמצעות כלים כמו ה-Classification Application Toolbooks. השתמשנו ברשת AlexNet, הקטינה שלה הייתה פשוטה ומהירה. יכלנו לשלוף נתונים שכל שלב ברשת מוציא, יכלנו לשלוף אותם החוצה, לבחון מה אנחנו מקבלים, לבחון את זה, להטיל את זה במסווגים שונים כמו SVM וכולי, וזה בעצם הקל לנו מאוד על העבודה. ככה יכלנו בעצם לבצע, כמו שאמרתי, בדיקות התכנות וכל מיני רעיונות שרצינו לבצע במהירות ובקלות, וזה עזר לנו מאוד לקדם את הפרויקט. מאוד קיצר, הנגישות והקלות לטעון רשתות במטלאב ולעשות איתם כל מיני יישומים, הקל לנו מאוד. אני חושב שבאמת היישומים הבאים במטלאב, כמו שגם ראינו היום בכנס, מאפשרים עוד יכולות, וזה מקל לנו מאוד על המשתמשים. גם אני בתור משתמש רוצה לבחון רשתות שונים, ולעשות כל מיני בדיקות וסגמנטציות ועקיבות בתחום של Deep Learning, זה מאוד מאוד נוח לעשות את זה במטלאב.